תשמע, זה הסיפור שהוא היה הבסיס לדיון הבא. גבר שחלה בסרטן אלים, הקפיא זרע בבנק הזרע. לימים, לפני מותו, חתם על טופס שמבקש להשמיד את אותו זרע. כן. הלכה אחותו לבית המשפט אחרי מותו, ואמרה, אני רוצה להביא ילד לעולם באמצעות פונדקאית מהזרע הזה שלו, כדי שאני אוכל לאמץ את הילד שיוולד. בית המשפט אפשר לה. בטענה, שאומר, האדם, המנוח, הוא קיבל את הטענה שהוא חתם בהסך הדעת. כשהוא תרם את התרומת זרע, חותמים מסמך ספציפי. כן, סיפור טיפה יותר מורכב. כן, אבל בעצם נתנו את הקרדיט לזה שהם יכולים לנחש את רצונו לאחר מותו בעקבות בקשת החוק. עורכת הדין עירית רוזנבלום, שלום. שלום. מייסדת ומנכ"לית ארגון משפחה חדשה, יוזמת פרויקט הצוואה ביולוגית. את יודעת להסביר לנו מה שכנע בדיוק את בית המשפט? קודם כל, התסריט הוא לא מדויק, כי עדיין את המטרה הסופית לא אישר בית המשפט. בית המשפט אישר לעשות שימוש בזרעו של המנוח. ולא? זה פסק הדין. ולא אחר כך המשך התוכנית לפנדק ולאמץ. זו הייתה תוכנית שלה, לשם כך היא הלכה להליך, אוקיי. אז בוא, אבל התשובה המדויקת היא שבית המשפט הוא בצדק. פסק את משהו. למה בצדק? כי? משום שזה גם לא מדויק לומר שהוא חתם בהסך הדעת, אלא כאשר אנשים חולים במחלה סופנית, מוצע להם להקפיא את זרעם או ביציותיהם, על מנת שיוכל לעשות שימוש בחומר הגנטי הזה, כי הטיפולים הכימותרפיים והקרנות גומרים את הסיפור. ואדם מאבד את כושר הפריון שלו. באותה אבל, עת... אבל זה בן אדם שמקווה מאוד להמשיך לחיות אחרי הטיפולים, בין הוא לא יוכל להביא ילדים. עם אפשרות, רגע, לא ציינתי את זה, זה לא נאמר. Okay. זאת אומרת, השימוש הוא לא חייב להיות שימוש עצמי, או הוא יכול להיות גם שימוש המשכי. זאת אומרת, אנשים במצב הזה לוקחים בחשבון שאולי... הם יחיו, לא. הם לא יחיו. לא, אבל... בתוך אבל... השאלון נשאל את השאלה באמת, מה לעשות במקרה ולא אחיה. אבל עוד לא הגענו לשם. כשאדם חותם לעניין הזה, ואני היום, יש לי יוזמה חדשה באחד מבתי החולים הגדולים, שבה אנחנו מבקשים להסביר לאדם על מה הוא חותם, כי איש לא מסביר להם. הם לא רואים, חלקם בהסך הדעת, חלקם לא מבינים, ואין גם את מי לשאול, ואיש לא מנחה אותם, והרופאים אפילו קצת חוששים לשוחח על זה. אז יש איזשהו טופס מובנה, חסר משמעות, כי אם נתייחס אליו כאל צוואה, אז צוואה נעשית בצורות מסוימות, זה לא עונה על דרישות הצורה. כן, אין פה שני עדים וכולי, ואין נטריון. כן, אין תאריך, לא צריך תמיד גם בשני עדים, אדם יכול לחתום, אבל זה לא עונה. זאת אומרת, מה זה? הרי זה יכול להיות בסופו של דבר כן צוואתי, אם זה יעשה כמו שצריך, אם אדם יבין מה הוא עושה, ולא היא. זאת אומרת, באותו מקרה, אותו בחור חותם, עכשיו, בעת החתימה, החתימה נעשית בעת מתן הזרע. לעתים חולפות שנים, עד שהאדם בסופו של דבר הלך לעולמו ונאבק שנים עם מחלתו, ואז נשאלת השאלה מה עושים עם הזרע, אבל סמוך לפטירתו הוא תופס את הדברים קצת אחרת, הוא לעתים מדבר במאות המקרים שאני כבר טיפלתי בהם, אנשים על ערש דווי הזכירו את העובדה, הם לא זכרו בכלל על מה חתמו, מי חתם, לא זכרו שחתמו, זכרו דבר אחד. השארנו את החומר הגנטי. כן, אבל אני... עכשיו אנחנו מבקשים לעשות בו שימוש. איזה שאלות אתיות עולות פה? מעבר ל... נניח אני מקבל את הדבר הזה. הרי אותו ילד שיוולד, אם ייוולד בהמשך, הרי זה הכל תלוי, ואני לא אומר זה גחמה במובן רע, הכל ברצון של האחות, או משהו כזה. זה לא מקרה קלאסי של זוג שרוצה להביא ילדים לעולם. זה יותר כאילו לקיים איזשהו זיכרון אותו בדרך צד, דרך צד שלישי. ייוולד פה ילד שאין לו אבא, אין לו אימא, וכל מטרת הבאתו לעולם היא כדי שלאחות יהיה ילד לאמץ. אז בואו ננטרל את זה לעניין הזה. ננטרל את ההמשך. השאלה המוסרית-אתית היא כזאת. איש מאיתנו לא ביקש להיוולד. אדם נולד בעל כורחו. הרי הכי טוב להיוולד, להורים צעירים, יפים, בריאים, חכמים וכן הלאה. וזה לא קורה לאף אחד. זאת אומרת, אז קודם כל זו הנחת היסוד. כחברה, מי שנולד אדם, אז כמובן שהוריו חייבים לדאוג לו.
ואנחנו כחברה חייבים לדאוג לו. וזוהי טובתו של... אבל בין אם הם יפים, בין אם הם מכוערים, בין אם הם עשירים, בין לבין לבין... יש הורים. פה אין אבא ואין אימא. אדם שנולד מבנק הזרע, מתרומה של תורם זרע אנונימי, גם כן נולד בלי אבא, ואפילו אי אפשר... כן, אבל פה עדיין... ומישהו תרם את זה... אנחנו חפצים. רגע, רגע, עירית, מישהו שהולך לבנק הזרע, ומישהו הזה, אז די ברור מה המטרה שלו, כאילו מוכן לתרום, תמורת כסף, לא תמורת כסף, ומי שלוקח, מי שלוקח את, את התרומת זרע, יש לו גם אתה, יש פה אימא, יש פה צד. פה אתה בא ואומר, אני הולך פה לאיזה, למבנה של ועדה, אני יוצא את זה, הרי האחות לא יכולה ללדת את, את הזרע של היה, אז היא צריכה למצוא עכשיו אם פונדקאית, עכשיו אם פונדקאית בישראל, וזה כנראה מה שהפרקליטות הבינה, וכנראה בצדק, גם ככה אנחנו נמצאים במצב מאוד מורכב בצורה חקדית, אז אנחנו שולחים אותם לחוץ לארץ, כאילו, ולעשות את כל הסיבור. אנחנו שולחים לחוץ לארץ אנשים להתחתן, ואנחנו שולחים לחוץ לארץ אנשים ללדת, אז אנחנו אידיוטים. צריך להפסיק לשלוח אנשים לא, לחוץ. אבל, אבל, אבל את לא רואה את, אבל... אני מסכים, רגע. את לא רואה את הבעיה, איזושהי בעיה אתית עם לא, הדבר אז, הזה? לא, תראה, לילד הזה תהיה אימא. יש אישה שחפצה בכל מעודה להיות אימו של הילד הזה. זו, אז היא לא רוצה לאמץ ילד זר, שאין לה שום קשר איתו, והיא יכולה כאן למלא שאיפות ורצונות של כולם. זה ווין ווין. הילד נולד ככל האדם, ויש לו משפחה שהכי חפצה בו בעולם. לא נולד ככל האדם. ויש... כל האדם נולד לאבא ואימא. כל אדם נולד לביצית וזרע. משפחה חדשה, תסייעו אותה איך שאת רוצה, אבל יש אדם... אבא ואו אימא. לא, זה אדם... אין אבא, אין אימא. יהיה, זה מה שאני אומרת. האחות יש לה בן זוג. יש לה. יהיה אבא ויהיה אימא, כשם שהיו מאמצים, ילד זר. כדי לא לסיבור, בואי נשים את הסיפור הספציפי הזה בצד ונדבר ברמה העקרונית. אבל הסיפור, גם הסיפור הזה. הבאת ילדים לעולם היא מפעל באזור תעשייה? הבאת ילדים לעולם היא היצירה הגדולה ביותר בתבל. נכון. היא מדהימה. רגע, אבל היא חובה של המדינה כלפי האזרחים שלה? לא. לא, אין חובות. אין חובה, זה כאילו זה, אתה יכול, לא יכול. זאת יצירה. אבל פה את מייצאת, לא, אבל פה את מייצאת מצב חוקתי, את בעצם באה... אני מאפשר. לא, אני כאילו, אני דן פה בשביל הדיון, יכול להיות שיש פה הרבה מוסר והרבה עניין, ואפילו עניין יהודי, לקיים את זה, איזה רעיון כאילו על היבום, איזה רעיון אחר. אבל עדיין אני שואל, זה ילד שבעצם אביו, באמת של הדברים כתב, אין מכתב אחר שהאבא כותב, או אני רוצה שיהיה ילד. אני מחליט בעצם, אני בא ואומר, אני מחליט שהילד הזה ייוולד, כי מישהו אחר רוצה לשמר את זכרו של, ה, של, ה, של הנפטר. לא, אני ביקשתי לשמר את זכרי. אם זה כן, זה משהו אחר. מישהו, אין פה. לא, זאת הסיבה שבית המשפט אישר את זה. אנשים על ערש דווי אומרים, אנחנו רוצים המשכיות. ובית המשפט אפשר את זה. במקרה הזה ייוולד ילד מאוד מאוד רצוי, יהיו לו הורים שמאוד מאוד יתפקדו, ויש כאן סיטואציה נהדרת. ראיתי בתחקיר שדיברת על, על מקומות יותר ליברליים בעולם לפונדקאות. עכשיו, צריך להגיד את האמת, מעט מאוד, גם בארצות הברית מעט מאוד מדינות מתירות פונדקאות, אני לא יודע לגבי קנדה, הזכרת, אבל באירופה בוודאי שיש התנגדות, בגלל התחושה שזה סחר של ילדים. למה לא, ישראל... לא, בגלל מלחמת העולם השנייה. לא סחר ו... אני חושב עוד. שזה גם קשור ב... זה אבל... אירופה היא בטראומה של מלחמת העולם השנייה, אירופה, מה שעשו לנו הרחוק. היהודים. לא, לא, אירי. אבל תחשוב אירי. על זה שילד כזה עומד להיוולד... אבל אני שואל לגבי פונדקאות עצמה, זה בעצם, העמדה פה היא בעצם עמדה שמעודדת, בסופו של דבר היא מעודדת פונדקאות. אם בית המשפט קובע דבר כזה, הוא בעצם אומר, דה פקטו, לא, בית המשפט בעד... יכול לומר, ויכול להיות שהסיטואציה במקרה הזה תתחלף בכך, שתבוא אם שתרצה להוליד את הילד הזה כדי להעשיר ולתת משמעות למשפחה הזאת, והיא תהיה אימא נהדרת, והיא תהיה אימא עם ה-DNA, והיא תלד כאן בארץ, ולא תהיה פונדקאות. אני לא שוללת, לא פוסלת ולא מתנגדת שכן תהיה פונדקאות, שכן תשמח האחות והמשפחה כולה להביא ילד לעולם ויעשיר, ישמח, כן, אם לא ויתן להם משמעות, אבל אין שום בעיה עם זה. עירית רוסנבלום, תודה רבה לך. תודה. תודה.